בוקר טוב. היום קמתי עם אנרגיה חדשה, וזה כבר לא משנה מה היה אתמול. אני תמיד מדמיינת לעצמי שכל בוקר אנחנו מתחילים עם סוללה מלאה. ולא משנה איזה יום עבר עלינו, בסוף יום אנחנו הולכים לישון עם סוללה ריקה. ומחר עוד פעם קמים עם סוללה מלאה. אבל בעבר לא הייתה לי מחשבה כזאת, וחשבתי שאם אתמול קרה לי מקרה, אז הייתי קמה עם הרגשה שאין לי סוללה. ואז כל היום היה בלי מצב רוח, בלי מוטיבציה. הייתי ממשיכה לחוס על איזה משהו שהיה כבר מזמן, וככה זה היה יכול להימשך ימים, עד ששיניתי את המחשבה הזאת. והיום כל בוקר הכל מחדש. אתמול קניתי מתנה למאי, אנחנו עוד נעצב את זה קצת יותר יפה מזה. אני רושמת את זה פה, בתקציב אישי. המחשבה עם סוללה באה אליי לפני שנה. במקום עבודה שאני עבדתי, כל האנשים מסביבי היו מתוסכלים, היו מקללים, לא אהבו את המקום שהם נמצאים בו, ועל הבוקר, במקום בוקר טוב, כולם כבר מחכים מתי היום הזה ייגמר. ואני אומרת תודה למקום עבודה שהייתי, כי משם למדתי שאני לא רוצה להיות כמו כל האנשים הממורמרים. והיה לי קשה שמהבוקר אנשים כבר שליליים. אפילו שעדיין לא קרה כלום, אנשים כבר על הבוקר מקללים. ואני לא אשקר. זה מאוד מדבק. אתה מרגיש את האנרגיה של אנשים ואתה מתחיל להיות כמוהם. ואני הייתי מוצאת כל דרך כדי להישאר חיובית. אז הייתי שמה אוזניות, שמה מוזיקה חיובית ומתחילה לרקוד. ואנשים היו מסתכלים עליי כאילו אני משוגעת, מטומטמת, מפגרת. ותכלס אפשר להבין את האנשים האלו. כי להיות ממורמר ומתוסכל מהחיים זה די רגיל בעולם שלנו. אבל להיות מאושר זה משהו מיוחד. אז בגלל זה הסתכלו עליי במבט קצת שונה. גם עם כל הרע שקרה איתי שנה שעברה, אני עדיין הייתי נתפסת על כל דבר טוב שהיה גורם לי לחייך. וגם אם זה לרקוד באמצע המשרד ולראות מטומטמת, זה היה גורם לי לחייך. ותאמינו לי שגם בסביבה התחילו להכיר אותי והתחילו לחייך יחד איתי. לדעתי, אין אנשים רעים בעולם שלנו, ואתם בטח לא תסכימו איתי. אבל רגע, סליחה, בהקלטה גרפה סאבצ'י, וזה די מצחיק, אז אני לא אמחוק את זה. טוב, יאללה, בואו נמשיך. כמו שאמרתי, אין בעולם הזה אנשים רעים. ואני אסביר את עצמי. כשתינוק נולד, תסכימו איתי שבית מלא באושר. מנסים לשמח את הילד, והילד גם משמח את ההורים, והוא סופג רק דברים טובים מהמשפחה. עד שהוא גודל, מתחיל להכיר את העולם, בבית ספר מלמדים היסטוריה, והוא מתחיל להבין כמה מלחמות היו בעולם. עם כל מיני סיטואציות בחיים, הילד נתקע עם שקרים, מניפולציה, צעקות, כעס, אפשר להמשיך עד מחר. ואז הוא מתחיל להבין שלקלל זה בסדר, לעשן זה בסדר, לא לכבד מבוגרים זה גם בסדר. הילד גודל והוא מתחיל להבין שכל סיטואציה בחיים הוא יכול לפתור בכעס, צעקות, כי זה מה שהוא למד מהסביבה. יותר נכון, זה מה שהוא למד מהמבוגרים. אני יכולה להגיד על עצמי שהייתי ילדה קטנה, היו לי כל כך הרבה מסגרות שהייתי פשוט מקשיבה למבוגרים ומפחדת לעשות טעויות. אבל ברגע שנהיה לי אומץ, אני כן התחלתי לעשות דווקא. נהייתי אלימה, התחלתי לקלל, הייתה לי אפילו מחשבה להתחיל לעשן, אבל למזלי לא עשיתי את זה. אבל יום אחד אני שיניתי את המחשבה הזאת, וכנראה זאת הייתה הדרך שלי להבין את החיים. אני כן מכיתה ז' עד כיתה ט' הייתי כל הזמן הולכת מכות, אבל בכיתה י' התחילו דברים יותר רציניים כמו בדרך חזרה מהבית ספר, ילדה אחת דיברה לא יפה באוטובוס, וכשהיא התקרבה אליי, אני פשוט לקחתי אותה ודחפתי לחלון ופתחתי לה את הראש. בכיתה י"א ילד אחד דיבר אליי לא יפה, אז הוא פשוט התגלגל במדרגות, וגם שם היה סיפור לא נעים. בקיצור, היו עוד מלא מקרים, אפילו היה איזה ילד שבא אליי עם סכין. נכון, הייתי קטנה ולא ידעתי איך לפתור בעיות שלי. אז בחרתי בדרך השלילית לפתור הכל עם מכות. כי בזמנו אני לא ידעתי שיש דרך חיובית לפתור את הבעיות ופשוט אפשר לדבר. בכיתה י"ב המחשבה שלי השתנתה כי יום אחד ילדה מהכיתה קיללה את אמא שלי. ולא, לא שיש לי איזה בעיה וכל הזמן הייתי מחפשת לריב,
פשוט אנשים שקטים שלא מדברים תמיד נתפסים עליהם, וזאת הייתי אני. אז ברגע שהיא קיללה, התגובה שלי כמובן הייתה עכשיו לקום ולהרביץ, אבל משהו קרה באותו יום ואני עצרתי את עצמי. אמרתי שאני כבר לא קטינה ויכולים לפתוח לי תיק, כי אני בקלות יכולה לשבור אצבעות ולשבור אף, וזה כבר קרה בעבר. פשוט יש לי מזל שאנשים לא התלוננו עליי. אני פשוט קמתי מהכיסא, כל הכיתה נהיו בשקט, הסתכלתי בעיניים של הילדה, ופשוט יצאתי מהכיתה. בגלל שהייתי בבית ספר בעייתי והיו הרבה תלמידים עם תיקים, אני הבנתי שאם יהיה לי תיק, אני לא אתקדם רחוק בחיים. אז העדפתי לסתום את הפה ולא לגעת בה. באותו יום כשיצאתי מהכיתה, אני הייתי בשוק מעצמי. כי אני לא הכרתי את הצד הזה. אני לא ידעתי שאפשר פשוט לא לריב. וכשהתגייסתי למשטרה הכחולה, במשך 2 לא שחררתי את הסיפור הזה שהיה בבית ספר. כי אם הייתי עושה טעות, לא יכלתי להתגייס למקום כזה טוב. כמובן, אף אחד לא ידע מהסיפור הזה כי אני לא מתגאה, אבל אני כן גאה בעצמי שבאותו יום עשיתי בחירה נכונה. ואני חד משמעית יכולה להגיד שאין אנשים רעים בעולם הזה. אנחנו פשוט נתקעים באיזו סיטואציה בחיים, ואנחנו אלו שבוחרים איך לצאת ממנה. ולצערי, מעט אנשים יודעים איך לצאת מהסיטואציה בדרך חיובית. ואם מגיל קטן היו מלמדים אותנו לצאת מסיטואציה בדרך חיובית, החיים שלנו היו הרבה יותר קלים. ואני חד משמעית יכולה להגיד שלצאת מאיזו סיטואציה בחיים בדרך שלילית היא הרבה יותר קלה מאשר למצוא איזה פתרון חיובי, ואנשים מעדיפים ללכת בדרך הקלה יותר, משהו שהם כבר מכירים. אבל אני בוחרת בדרך הקשה, ואני מעדיפה לפתור הכל בטוב. אפילו את הגירושים שלי אני סיימתי עם חיבוק באמצע המשפט. אז הכל תלוי בנו, כי אנחנו אלו שבוחרים להיות טובים או רעים. אני פשוט בשוק. אני בשוק. אני ישבתי משהו כמו 40 דקות ביומן, חקרתי איזה נושא, פשוט בהלם. נכון, אמרתי שהשנה אני משקיעה על עצמי, מנסה להבין מי אני, מה אני אוהבת, מה אני לא אוהבת, את מי אני מכניסה לעולם שלי, את מי אני מוציאה מהעולם שלי. השנה שמתי עבודה בצד, גם מלמדת את עצמי לא להיות בתחרות על הכסף, כי מגיל קטן הייתי עובדת, כסף, חוסכת, ועכשיו כשאני יצאתי מהמסגרת, אני איזה 3 חודשים הייתי עבודה, לא ידעתי איך אני אתנהל, ומי ישלם לי, ואיך אני אתפרנס, ומי יעזור לי. וכל החודשים האלה אני מנסה להרגיע את עצמי, כי אני אומרת לעצמי, את הרווחת כסף כדי לשבת עכשיו ולהבין מי את, וברגע שתביני מי את, משם אפשר להתקדם. חשוב לי לא לפספס את הזמן הזה שאני עם עצמי, כי בעתיד יהיה לי בעל, בעתיד יהיו לי ילדים, בעתיד יהיו לי מלא דברים מסביב שלא יהיה לי את הזמן הזה. אז אני באמת צריכה לקחת אחריות על סביבה שאני נמצאת, ולא יהיה לי מספיק זמן להיות עם עצמי. אז עכשיו זה הזמן הכי מושלם להבין מי אני ומה אני. בבוקר קמתי וראיתי על השעון עוד פעם אותה שעה. אם אתם זוכרים שעשיתי הסכם עם אמא, שאם אני בדרך נכונה, בואי נעשה שכל פעם שאני רואה אותה שעה על השעון, סימן שאני בדרך נכונה. ובאמת לאורך 1.5 שנה זה היה נותן לי נחת, זה היה נותן לי שקט. אני נמצאת באיזו סיטואציה, ואז פתאום אני רואה אותה שעה, אז אני אומרת, טוב, בזמן הזה, בשעה הזאת, במקום הזה, אני אמורה להיות, וככה זה מרגיע אותי. אני אומרת שאני בדרך הנכונה. אבל היום עוד פעם ראיתי את אותה שעה, היה 07:07, והתחלתי לחשוב עם עצמי, מה זה אומר? נכנסתי לגוגל, התחלתי לקרוא, התחלתי לחקור. גם אוהבת לחקור דברים כאלו, כי בעולם שלנו יש סימנים. יש אנשים שמאמינים לסימנים ויש כאלה שלא. יש כאלה שמאמינים באלוהים ויש כאלה שלא. אני מאוד מאמינה בסימנים. אמרתי, טוב,
לחקור את העניין הזה, מה זה אומר. כשהתחלתי לקרוא, רשמתי ביומן שלי את הדברים הכי חשובים, שככה, אם אני נתקלת באיזה משהו, אני פותחת יומן, ואז רשום לי כאילו מה זה אומר, לפי שעה. עכשיו, בעיקר יש פה שעות 13, 31, 14, 41, מספרים חוזרים פשוט בסדר הפוך. אבל ההסכם שלי עם אמא היה שאותם מספרים, זאת אומרת 13, 13, 14, 14, ולאורך שנה וחצי המספרים האלה כל הזמן נופלים. כל הזמן אני רואה את מספרים, וזה היה עושה לי טוב. אבל עכשיו כשאני חקרתי מה הסימנים האלו מנסים להגיד לי, המוח שלי פשוט כל המספרים האלה זה לא היה סתם. מה שזה אומר, יש משהו בחיים שאני מפספסת. בשביל להבין מה אני מפספסת, אני צריכה להיכנס לעבר שלי, לחשוב עם עצמי, אנשים מעבר, על עבודה מעבר, לימודים. יש מצב שעשיתי איזה טעות, בגלל הטעות אני לא מוצאת דרך להמשך החיים. ישבתי עם עצמי כמה דקות ואני אומרת, רגע, הרי כל ה-31 יום שאני מצלמת את עצמי ומספרת את העבר שלי, את מה שחוויתי, מה שעשו לי, מה שאני עשיתי, ואני יושבת ככה מול המצלמה וחוקרת את העבר שלי יחד עם הצופים. וכל השנה וחצי מתחילת גירושים אני מקבלת את הסימן הזה שתתחילי לחקור על העבר שלך, ואפילו בלי לדעת שזה סימן. אני פשוט התחלתי לצלם את הפרקים האלו, ובפרקים האחרונים שאני כבר לקראת סוף אני מגלה שהסימנים האלו לא היו סתם. היה להבין, להיכנס לעבר ולהבין מה עשיתי שם, כדי שעכשיו בהמשך החיים, שעכשיו אני מסיימת את התהליך עם עצמי, אני אבין מה אני, מי אני, זה פשוט המוח לא קולט שכל הפאזל מתחיל להתחבר לי, והמספרים לא היו סתם. כל פעם שהיה איזה מספר, אז הייתי אומרת, תום, תראה. אז תום היה יחד איתי שמח שאני כאילו בדרך נכונה. אז כשהוא היה רואה מספרים, אז הוא היה אומר לי, תראי. אז אני אומרת, לא, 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 זה שלך. אני צריכה לראות בעצמי, זה המספרים שלי. מה שאתה רואה זה שלך. עכשיו אני מבינה, שנה וחצי, אפילו יותר משנה וחצי, הייתי רואה את המספרים האלו לא סתם. זה סימנים. רק עכשיו, אחרי שנה וחצי, גיליתי שאני צריכה לחקור על עצמי כדי להבין מי אני. וגם כתוב שברגע שאני אבין איזה טעות עשיתי בעבר, החיים יתחילו להסתדר. נשארו לי עוד, אנחנו היום פרק 28, ואשכרה יש לי עוד 3 ימים לסיים את הפרקים האלו. מעניין מה יהיה בפרק האחרון, כי זה מאוד מעניין. המוח שלי לא... אם אתמול, אתם זוכרים, אתמול אני נשברתי ורציתי להרים ידיים ואני בכיתי ולא רציתי כלום. אז היום כשאני חוקרת על עצמי ומבינה איפה אני נמצאת, אני פשוט רוצה לחיות. זה מסקרן אותי, זה מעניין אותי, זה מאתגר אותי. ואני באמת אומרת לעצמי תודה שאני כל יום נותנת עוד צ'אנס לעוד יום. כי כל יום מפתיע אותי וכל יום זה משהו חדש. אני רוצה להגיד תודה על זה שיש לי עוד יום שאני יכולה לחקור, שאני יכולה להבין את עצמי, שאני יכולה להכיר אנשים, אני יכולה להתפתח, אני יכולה להיות בזוגיות, אני יכולה להגיע למקומות שאני רוצה, אבל בשביל להגיע למקומות האלה אני צריכה לא לשכוח, לקום ולהגיד לעצמי כל הכבוד. אולי אתמול היה קצת קשה, אבל היום יום חדש ואת חזקה בשביל לקום ולטרוף את העולם הזה. בזמן שעשיתי עריכה לפרק של אתמול, גרף היה שם, הוא הלך קצת לשם. יש פה גם גדר שהם לא יכולים לברוח, והדלת היא פתוחה. אז ראיתי משהו מאוד יפה וצילמתי את זה ושלחתי לתום. מאמי, תראה, ככה זה שאין להם מסגרת סגורה, הדלת פתוחה לגמרי, הם יכולים לצאת.
אין להם מסגרת, ואני סומכת עליהם, והם פשוט מחליטים לשכב שם, לשכב פה, אבל ברגע שהדלת תהיה סגורה, הם ירצו לברוח מהבית. איזה שיעור לחיים. אבל בגלל שהכל פתוח ויש להם מלא אופציות, הם פשוט מוצאים מקום שטוב להם ונוח להם ונשארים שם. הנה, לוסי כבר עברה למקום יותר נוח. וזה בדיוק מה שקרה לי בילדות. בילדות כל הזמן היו סוגרים אותי בבית, היה אסור לי לצאת, היה אסור לי לאחר, היו לי מלא מסגרות שהייתי צריכה להיות בתוך המסגרת הזאת, בגלל שזה היה כל כך חונק אותי. היה אסור לי זוגיות, אסור לי להתלבש ככה וככה וככה, והמסגרת הזאת של אנשים מסביבי הייתה חונקת אותי. אני בתור ילדה, מה שפשוט הייתי עושה, הייתי בורחת מהבית, הייתי מתלבשת איך שאני רוצה, הייתי דווקא בזוגיות וגם הייתי בורחת מהבית בשביל להיות בזוגיות. כל המסגרות שהיו עושים לי, ואני הייתי שוברת את כל המסגרות האלו. זה לא היה מקובל לאנשים שהיו מסביבי, אז היו כל הזמן כועסים עליי ואומרים לי מה נכון ומה לא נכון. נכון, בזמנו הייתי קטנה, אז כמובן צריכים להיות איזה חוקים מסוימים. שוב ללמד ילדים לכבד, לאהוב, לתת, לשמוח, דברים שעוזרים בחיים. זה שסוגרים ילד בבית זה לא יעזור, כי גם אם הוא יישב בבית עד גיל 18, בגיל 18 הוא יכול לצאת ולעשות הרבה יותר טעויות מאשר שהוא היה יכול לעשות בגיל קטן. אני הייתי כל הזמן במסגרת, ואז אחרי זה הייתה לי מסגרת של העבודה. בגלל זה שעכשיו כשסיימתי לעבוד בעבודה שהיא הייתה חונקת אותי, היה לי קשה לצאת משם כי פחדתי שאני לא אצליח, פחדתי שאולי אני עושה משהו לא טוב ואז מישהו יכעס עליי, פחדתי שאולי יסתכלו עליי אחרת כי אני שונה מאנשים שיושבים מסביבי. וזאת הנקודה שבילדות נותנים לנו כל כך הרבה מסגרות, אם זה דת, אם זה חינוך. שולחים ילד לאיזה חוג שהוא בכלל לא אוהב להיות מתאגרף, הוא רוצה להיות רקדן, אבל בגלל שאבא רוצה שהילד שלו יהיה מתאגרף, אז הילד מתחיל לעשות את זה. הרצון שלו להיות רקדן מסתתר איפשהו בפנים, ובגלל שהוא קטנצ'יק והוא חושב שכל המבוגרים צודקים, מפחד להוציא את זה מפה ולהגיד אני רוצה לרקוד. אז מה הילד עושה? הוא הולך ומתאגרף, כי אבא אמר לי להתאגרף. ככה הוא יגיד לי כל הכבוד, כי ככה הוא יגיע בי וככה הוא יקבל אותי. אז אני אמשיך לעשות משהו שאני לא אוהב, אבל אבא שלי מאוד גאה בזה. זה לא נכון, כי באיזשהו גיל מסוים הילד יכול לעשות דווקא להורים, לעשות הפוך ממה שהם עשו, ואפילו לאבד את הרצון שהיה לו בפנים איפשהו זה יסתתר, והוא שכח מה הוא אוהב, ואז הוא יתחיל לחפש את עצמו בכל העולם. לקח לו אפילו שנים למצוא את מה שהוא אוהב. צריך לבוא לילד ולשאול, מה אתה אוהב לעשות? מה גורם לך לחייך? וברגע שהורים ישאלו את הילדים שלהם מה הם רוצים, ונכון, אולי יחליפו איזה 10 חוגים בשנה, אבל ברגע שילד יתפס על משהו שיעשה לו טוב, הוא יהיה שם. ושוב, הכל תקופות. השנה הוא אוהב לצייר, אולי שנה הבאה הוא יאהב להתאגרף, אולי שנה אחרי זה הוא יאהב בכלל לנסוע לאופניים ולא לעשות כלום חוץ מזה. בגיל יותר מאוחר הוא ייזכר בכל מה שהוא עשה כבר, והוא יבין איפה הוא הכי נהנה. ואז הוא יימשך למקומות האלו. אם זה אופניים, יש סיכוי גדול שבגיל 20 הוא יהיה באיזה תחרות, יבין שזה בא מהילדות. לי אף פעם לא היו מקשיבים. גיל קטן רציתי להיות באגרוף תאילנדי, אף אחד לא הקשיב לי. אז מה עשיתי? הלכתי, הרווחתי כסף, ילדה בת 15, ושילמתי לעצמי. כמובן זה לא היה מספיק, אבל אני ניסיתי. בשלב גירושים אני נזכרתי שאגרוף תאילנדי עשה לי טוב בזמנו, כי הייתי בורחת מהבית, משם הייתי חוזרת מאושרת. חזרתי לאותו חוג עם אותם אנשים, אני נהניתי, אני
בימים קשים הייתי שבורה נפשית, והייתי הולכת לשם כדי להעלות לעצמי מצב רוח, וזה עזר. אם בזמנו המשפחה היו מקשיבים לי והיו תומכים ונותנים ועוזרים, אני חושבת שהיום חופשי יכולתי להיות אלופת הארץ, אפילו אלופת העולם, כי אין גבול להצלחה, אבל פספסו, אחד לא הקשיב לי. לפעמים נותנים לנו כל כך הרבה מסגרות ואין להם הסבר. אנחנו בתור ילדים קטנים מקשיבים לזה, כי אנחנו סומכים על אנשים שנמצאים איתנו, והם אלו שהביאו אותנו לעולם. הם אלו שמשלמים על כל ההוצאות שלנו, אז אנחנו כביכול חייבים להם, ועושים את מה שהם רוצים. המבוגרים שוכחים שבגיל מסוים הילד יוצא מהבית לעולם הזה, ויקח לו הרבה יותר שנים למצוא את עצמו, והמבוגר הזה יכל לחסוך את הזמן הזה לילד הזה, וכבר מגיל קטן יכל לעזור לו למצוא את עצמו. נראה לי פרס הכי גדול שהורים באמת יכולים להקשיב לילדים שלהם. אז אם יש לכם הורים כאלו, תדעו שהם מאוד משקיעים בכם, ומאוד אכפת להם מהמקום שאתם נמצאים. חבל שאני רק בגיל כזה מתחילה להבין כמה שאנשים מבוגרים, הורים שלנו, חושבים שהם חכמים ורוצים שאנחנו נצליח. אנחנו נצליח בדרך שלנו, במסגרת שאנחנו רוצים ליצור לעצמנו. הרבה יותר מפחיד לצאת מהמסגרת הזאת בגיל 20, 30, 40. הם יעדיפו להיות כבר במסגרת שחינכו אותם, והם יודעים שיש מישהו מבוגר מהם שיגיד להם מה לעשות. ביום המשבר שלהם בגיל 20-30, הם ילכו לאנשים שנתנו להם את המסגרת הזאת, כי הוא יודע ששם הרבה יותר נוח שיגידו לו מה לעשות, במקום ליצור את המסגרת משלך. למשל, יומן שלי זה מסגרת שלי, צילום זה מסגרת שלי. אלו המסגרות שאני ממציאה לעצמי. כל המסגרות האלו עושים לי טוב, ואני השנה חוקרת על עצמי ובודקת מה עושה לי טוב. כל הדברים שעושים לי טוב זה בעצם המסגרת שלי. ואנשים שיושבים במשרד 8-12 שעות וחושבים שזה המסגרת שלהם וזה לא עושה להם טוב, הלוואי והיה להם אומץ לקום ולשנות את החיים, כי זה בדיוק מה שאני עושה. היום אני לא אלך לחדר כושר, נעשה אימון בחוץ, ותכלס בבית יש לי את כל מה שאני צריכה בשביל אימון מושלם. בימים הכי קשים שלי הייתי משלבת ספורט וטבע ביחד, וככה הייתי מרגישה הרבה יותר טוב. אני לא אראה לכם את כל האימון שלי, אבל אני אראה לכם חלקים מאוד קטנים איך אפשר לעשות אימון בבית. Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest, you could beat the world, you could beat the war, you could talk to God, go banging on his door, you could throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks, you could be a master, don't wait for luck, dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. Граф, неси. Неси, поехали гулять, неси. давай, מой хороший. רוצים לשמח את מאי, להגיד לה מזל טוב. גרף כבר חתיך. לוסי, תעשי לנו סיבוב איזה. תהי моя девочка. רגע, הופה. יאללה, הם מוכנים. חסר לנו רק בלונים. גם כל מיני דברים כאלו למתנות, ויש לי גם כאלו, אז ניקח אחד כזה. נראה לי ממש טוב. אני מאוד אוהבת לארגן ולהפתיע, אז יש לי מלא שטויות לכל מיני מתנות. כתבתי ברכה חמודה למאי, ואני מאוד מקווה שזה יגרום לה לחייך. הגענו לחנות, חסרים לנו בלונים, אז קניתי 4 בלונים, זה עלה ל-21 שקל. בגלל שמאי קצרה בזמנים, אנחנו רק באנו להגיד לה מזל טוב, ונלך לטייל. אוי לא, מאי יצא לזרוק זבל. רגע, חכו. היום אני מקדישה את הפרק הזה רק לדברים טובים, שיגרמו לי לחייך. ולעשות טוב למישהו זה חד משמעית
עושה טוב גם לך. ואיך אני רואה שהפאזל מתחבר, ומה הסיכויים שלמאי יהיה יום הולדת דווקא בפרק הזה שאני עושה לעצמי טוב. אני כל הילדות הייתי נתפסת על כל דבר שהיה גורם לי לחייך. אם זה ספורט, אם זה אופניים. התחלתי לצייר ויום אחד חזרתי הביתה וראיתי ציורים שלי בפח. נכון, אולי ציורים שלי לא הכי יפים, אבל בזמנו זה מה שהיה עושה לי טוב. הייתי מדביקה אותם על ארונות, על הקירות. אגב, זאת הדירה שאני קניתי בגיל 24. ואני מאוד גאה בעצמי שהעסקתי דבר כזה בגיל מאוד צעיר. טוב, נחזור לציורים. כל פעם שהייתי מרגישה משהו, הייתי מוציאה את זה על הדף. וכבר אז אפשר היה לראות שמשהו היה עובר עליי. אבל במקום רגע להקשיב ולשאול את הילד מה קורה איתו, חזרתי יום אחד מהבית ספר וראיתי את הציורים שלי בפח. שם אני הכרתי מה זה כעס, עצבים, הרגשה שלא אכפת לאף אחד ממני. ולאט לאט למדתי להיות רע, וכשהתחילו לעבוד איתי פסיכולוגים, אגב, בזמנו היו לי 3 פסיכולוגים, ורק אחד מהם מצא דרך לדבר איתי וגילה שאני אוהבת חרוזים. אני קיבלתי שקית שלמה של כל מיני חרוזים, והתחלתי לשבת בבית ולעשות לעצמי כל מיני תכשיטים. ואז עלה לי רעיון לעשות תיק קטן. קניתי חרוזים שהיו בחנות, ובלי שום ידע התחלתי לעשות תיק. לקח לי 4 חודשים לשבת על זה, ולמדתי מה זה סבלנות. לצערי, משפחה ירדו עליי ואמרו לי שאני מבזבזת כסף ומבזבזת את הזמן שלי, ותמיד בפנים הרגשתי שאני עושה משהו לא נכון ומשהו לא בסדר. היום אני יכולה להגיד שבחיים שלי היו לי מלא סיטואציות שליליות, ותמיד הייתי מוצאת דרך לפתור את זה במכות, בכעס, אבל אחרי מקרה שהיה לי בבית ספר עם הילדה, הבנתי שיש אופציה יותר חיובית לפתור את הבעיות שלנו. והיום, אחרי שהתנתקתי מכל האנשים שלא היו עושים לי טוב, יש לי את הזמן הזה לחקור על עצמי, להשלים את הטוב שלא היה לי ולא נתנו לי, ואני לא אתן לשום סיטואציה בחיים שלי להפוך אותי לבן אדם רע. כי בסוף זה הבחירות שלנו, באיזה צד אנחנו רוצים להיות, בצד החיובי או בצד השלילי. כי כמו שאמרתי, אין אנשים רעים. פשוט יש סיטואציה מסוימת בחיים שהופכת את הבן אדם לרע. והשנה אני התחלתי לעשות עוד תיק, כי אני זוכרת שזה מה שהיה עושה לי טוב. והשנה אני מחפשת כל הדברים הטובים כדי לבנות לעצמי מסגרת. בערב הסכמתי לעצמי לראות טלוויזיה, תוך כדי אכלתי פיצה, ותוך כדי תראו מי הגיע. אחלה סיכום של הפרק הזה, ואחלה סיכום של היום. לפי הגרף שלי, היום הזה חד משמעית בעלייה. אז שיהיה לכם לילה טוב, אוהבת, מחבקת.